התכנסנו פה הערב וכולנו נרגשים, יום הולדת פעמיים ועוד גיל 60. גם סבתא גם סבוש מרימים פה הופעה, כל הנכדים ביחד כאן על הבמה. במשלב וגם בצהל לא נפרדו הם לדקה, עד היום הם בשבילנו גיבור ואפרוחה. כי אלופים הם דליה, זאת מושלם וגם מותג, נדיבים ברוחביהם והם גם בני 60 עכשיו, עם משפחה ועם קריירה, הם דוגמה והשראה. הם הקימו פה אימפריה והם אגדה, הם הקימו פה אימפריה והם אגדה. אמא גלי כוכבת וגם יש לה לב זהב, כל הנכדים דואגת